צהריים טובים לכולם. הנושא שנלמד היום הוא בעצם תקציר של ספר שיצא לאחרונה בהוצאת תבונות, מאבק על זהות. זה על הנושא של יעקב ועשיו, על הנבואות האנטי-אדומיות במקרא. זה נושא מאוד מאוד גדול, מאוד יפה, ולדעתי מאוד חשוב, ואני מתכוון לתת לכם היום תקציר של הנושא הגדול הזה. כולנו יודעים על האימות הגדול שיש בין ישראל לבין עשיו לבין אדום. זה מופיע הרבה מאוד במדרשים, אני אביא לכם הדגמות קצרות. שני גויים בבטנך, שני גוי גויים בבטנך, זה מתגאה בעולמו וזה מתגאה בעולמו, זה מתגאה בעולמו וזה מתגאה במלכותו. וזה מתגאה במלכותו, שני גוי גויים בבטנך, אדריאנוס באומות ושלמה בישראל, וכן הלאה. אנחנו אומרים שכל זה חוזר ליעקב ועשיו. מבחינת המדרש, עשיו כאן הוא אדום, אדום ממש, ויש כאן איזשהו עימות בין ישראל לבין אדום. קשה לנו קצת לדמיין את זה, מכיוון שאדום זו אימפריה מאוד מאוד גדולה, מאוד רצינית, וישראל, כן, יהודה, יהוד אז באותה תקופה, מדינה קטנה מאוד, אבל עדיין יש, הייתה מחלוקת תרבותית גדולה בין העמים האלה. משני הצדדים, אנחנו יודעים עדויות משני הצדדים לאימות הזה. בסופו של דבר צריך לציין שבאימות שבין היהדות לבין אדום, אדום בסופו של דבר התנצרה והפכה להיות, בעצם אימצה ורסיה אז של היהדות שהייתה, שיצאה מתוך היהדות, אבל זה רק בעקבות זה שרבים מתוך האימפריה הרומית התגיירו במפגש הזה בין היהודים לבין הרומים. קשה לנו לתפוס את זה היום, אבל כך הדברים היו, אבל זה לא הנושא שלנו היום. מדרש בתהילים, דבר אחר, שני גויים, שנהון דאום היה במאיכי, כל האומות שונאים את עשיו וכל האומות שונאים את ישראל. דבר אחר, שני גויים ששונאים זה לזה, זה מתגאה באושרו וזה מתגאה בתורתו. אתם רואים עימות חריף בין אדום לבין ישראל, בין יעקב לבין עשיו. אף הקדוש ברוך הוא אינו נראה בעולמו עד שיעקר מלכות אדום, אגדת בראשית. כן, המלכות של אלוקים תלויה בעקירת מלכות אדום. נראה לי שפה הוא מתכוון כבר לנצרות, אבל אפשר לראות שהנושא האדומי תופס מקום מאוד מאוד גדול בחז"ל. הנושא שלנו היום איננו חז"ל, הוא המקרא, מכיוון שכשם שאנחנו מוצאים יחס מאוד משמעותי לאדום בספרות חז"ל, אנחנו מוצאים שגם המקרא מתייחס בצורה מאוד מאוד רחבה לאדום. עכשיו, הנושא הזה קשה למדידה, מכיוון שיש הרבה מאוד נבואות נגד הגויים, נגד עמון, מואב, פלישתים וכן הלאה. וקשה עכשיו למדוד מה אתה מודד, מספר הופעות, מספר פסוקים וכן הלאה, קשה מאוד. אבל הרושם המצטבר הוא שאין עם בכל התנ"ך כולו שזכה לכל כך הרבה התייחסות שלילית כמו לאדום. את זה אני רוצה להדגים עוד רגע, אבל כבר אני רוצה לפתוח בשאלה שלנו, של זה הנושא של השיעור, והשאלה היא למה? מדוע יש כל כך הרבה התייחסויות אנטי-אדומיות במקרא? מה מיוחד באדום? עכשיו, פה אני רוצה מיד לנקות אתכם מהתשובה הרגילה שקיימת. בדרך כלל, מי שמתעסק עם השאלה הזאת ישר ילך לכיוון של בית שני וידבר על אדום ועל הנצרות, ואנחנו נדבר על אדום, לא כעל אדום העם שיושב ממזרח לירדן, שיושב בערבה, אלא מדברים על נבואות שמדברות לעתיד על המלכות הרומית או על הנצרות. כל זה כמובן איננו פשוטו של מקרא, הוא לא יכול להיות פשוטו של מקרא. המקרא מדבר על הטווח הנראה לעין, הוא לא מדבר מאות רבות של שנים קדימה, הוא לא יכול לדבר על הנצרות עוד לפני שמישהו חשב שיכול להיות נצרות בעולם. זה שאחר כך חכמים יישמו נבואות על העולם הנוצרי או לעולם האדומי, על העולם הרומי, זה יכול להיות, אבל זה יישום מאוחר. לכן זה מה שמוצאים בפרשנות, בפירוש לספר עובדיה, בנבואות רבות בישעיהו. הפרשנים כולם, כשיגיעו לאדום, ידברו על הנצרות. ומדוע? מאוד פשוט. כי אם אברבנאל חי בתוך האינקוויזיציה,
והוא קורא נבואות שמדברות על חורבן אדום, אז באופן טבעי מה שהוא רואה לנגד עיניו זה את היישום של אדום, את הנצרות, ואין דבר יותר רלוונטי לחכמי ימי הביניים, בין אם זה באירופה, בין אם זה בספרד, אלא לדבר על היישום של הנבואות על העולם הנוצרי. אנחנו היום לא כל כך חיים את האימות היהודי-נוצרי כאן בארץ, ברוך השם, ואנחנו קצת משתחררים מהפרשנות המאוד אקטואלית הזאת של חכמי ימי הביניים בעיקרם, וצריך לחזור למקורות האלה ולהבין מה מהותן של הנבואות האנטי-אדומיות. ומפה אנחנו יהיה חייבים לדבר על אדום ממש, ולא על דברים שנוצרו הרבה מאוד שנים אחר כך. אז בואו נראה, למשל, אני אביא לכם מבחר של נבואות בישעיהו פרק סמך ג' פסוקים א' עד ו', ואנחנו לא לומדים את זה, אנחנו קוראים את זה. מי זה בא מאדום, חמוץ בגדים מבוצרה, זה הדור בלבושו, צועה ברוב כוחו. אני מדבר בצדקה רב להושיע. מדוע אדום ללבושך ובגדיך כדורך בגת, פורת דרכתי לבדי ומעמים אין איש איתי ואדרכם באפי וארמסם בחמתי ויז ניצחם על בגדיי וכל מלבושיי הגאלתי. כן, אתם רואים שאלוקים מופיע כאן כדמות של אדם שלוחם שמגיע כאשר הוא בעצם הרג אנשים אדומיים, והוא מגיע כאילו שהוא בא מהגת, כולו מלוכלך בצבע אדום של הענבים, ומדובר על בואו של אלוקים כאשר הוא מחריב את אדום. ומיד אחר כך בפסוק ד' אנחנו שומעים על גאולת ישראל, כי יום נקם בלבי ושנת גאולי באה. והביט ואין עוזר ואשתומם ואין סומך וכן הלאה. הגאולה של ישראל, הנה אנחנו רואים את זה מוטיב חוזר בכמעט כל המקומות, הגאולה של ישראל וחורבן של אדום. אתם מבינים למה בתקופה מאוחרת ידברו על המלכות הרביעית, נכון? זה ברור, יש לנו ארבע מלכויות, המלכות הרביעית זה אדום, ולמדוע הגאולה העתידית תלויה בחורבן אדם. כל זה יפה בעיניים של חז"ל שראו בפרספקטיבה מאוחרת, אבל לא בפרספקטיבה המקראית. כן, אבל השאלה אם זה אדום או לא. אבל שם דניאל אין אדום. אין אדום בדניאל. ישעיהו פרק למד ד' פסוקי, כי רבתה בשמיים חרבי, הנה על אדום תרד ועל עם חרמי למשפט, חרב לאדוני מלא אדם, חודש שני מחלב מדם קרים ועתודים מחלב כליות אלים, כי זבח לאדוני בבוצרה וטבח גדול בארץ אדום. שוב, החורבן של אדום. פסוק ח', כי יום נקם לאדוני שנת שילומים לריב ציון. אפשר פה להרגיש את הגאולה של ישראל, מדבר פה, הנבואה הזאת מדברת על הגאולה של חורבן הבית הראשון, והוא מדבר על גאולת ישראל, על חורבן אדום בהקשר של גאולת ישראל מאותו חורבן. כן, זה רלוונטי לימים אלה. ירמיהו פרק ממתת, פסוקים זין עד כף ב', לאדום כה אמר אדוני צבאות, הנה עוד חוכמה בתימן עבדת עצה מבנים, נסחה חוכמתם. שוב, נבואה מאוד ארוכה על אדום, פסוק י"ז, והייתה אדום לשמה, כל עובר עליה ישום וישרוק על כל מכותיה. פסוק כ', לכן שמעו עצת אדוני אשר יעץ אל אדום ומחשבותיו, אשר חשב על יושבי תימן. וכן הלאה, תימן זה כמובן באדום, זה לא תימן של ימינו. שוב, נבואה נוספת על אדום. יחזקאל פרק כ"ה, הנבואה הזאת היא מהתקופה של החורבן ממש, חורבן הבית הראשון, סמוך מאוד לחורבן. כה אמר אדוני אלוהים, יען עשות אדום בנקום נקם לבית יהודה ויאשמו אשום וניקמו בהם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, ונתיתי ידי על אדום והכרתי ממנה אדם ובהמה ונתתי החורבה מתימן. פה אנחנו רואים שהנושא הוא יען עשות אדום נקמה בנקום נקם לבית יהודה, והנקם שהוא מדבר גם מתוך ההקשר של פרק כ"ה זה החורבן של בבל את יהודה, ואדום השתתפו בחורבן הזה. יחזקאל פרק למד ה', זה נושא בפני עצמו, אם אני אספיק אני אדון בו, אבל קבוצות נבואות הגויים במקרא בכל ספר מקובצות בקבצים, גם בירמיהו, גם בישעיהו וגם ביחזקאל. הפרק הזה הוא בתוך קובץ נבואות הגאולה בספר יחזקאל, לא בקובץ נבואות הגויים, ומשום מה בקובץ הגאולה יש לנו נבואת חורבן לאדום. חוקרים התלבטו בעניין הזה ולא כל כך מצאו פתרון. מדוע בקובץ הגאולה של ישראל יש לנו נבואת חורבן לאדום. כן, תשימו לב למילים הקשות. פסוק ז' למשל, ונתתי את הר שעיר לשממה ושממה והכרתי ממנה עובר
ושב, כן, שמימות עולם אתנך, אתנך, ועריך לא תשובנה וידעתם, כי אני אדוני חורבן מושלם לאדום. פרק למדווה, פרק לאחר מכן, לכן כה אמר אדוני אלוהים, אם לא באש קינתי דיברתי על שארית הגויים ועל אדום כולה, תשימו לב לביטוי הזה, עוד נדון בזה, על שארית הגויים ועל אדום. זה ממש מעניין, הרי הנבואה הזאת לא מדברת רק על אדום, היא מדברת על כל הגויים, אבל מכל הגויים היא מפרטת על כל הגויים ועל אדום. וזה מעניין, בזה נדון אחר כך. כן, כאן אנחנו רואים דבר אחר, אשר נתנו את ארצי להם למורשה בשמחת כל לבב בשעת נפש למען מגרשה לבז. כן, כאן האדומים מבקשים לרשת את ארץ יהודה. עמוס, פרק ת', למען ירשו את שארית אדום ואת הגויים אשר נקרא שמי עליהם. עמוס מסתיים כך, יואל מסתיים בחורבן אדום. עמוס פרק א' מדבר על אדום, אני טיפה ממהר, אתם, ממילא אנחנו לא נלמד את הכל. מלאכי, שאין שם נבואות על הגויים, יש נבואה אחת בסך הכל על אדום, והנבואה הזאת היא קשה יותר מכל הנבואות שאנחנו מכירים. יש פה ביטוי שאנחנו לא מכירים במקומות אחרים, על עמים אחרים. אהבתי אתכם, אמר אדוני, ואמרתם במה אהבתנו, הלא אח עשיו ליעקב נאום אדוני, ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. זה ביטוי מאוד מאוד קשה. אנחנו לא מוצאים את זה כלפי אף אחד שכתוב שאלוקים שונא. וכאן כתוב שאלוקים שונא את אדום. והשאלה היא, למה? למה אלוקים שונא את אדום? למה יש כל כך הרבה נבואות אנטי-אדומיות? ושוב אני מדגיש, אין לי את הזמן להראות לכם את זה עכשיו, תצטרכו לבדוק את זה. המשקל שיש לנבואות אנטי-אדומיות הרבה יותר גדול מאשר נבואות אחרות. ושוב השאלה היא, למה? אנחנו מוצאים את זה לא רק בנבואה, על נערות בבל. כן, עובדיה, דילקתי, הייתי צריך לציין, לא הכנסתי את זה לפה בגלל האורך של הנבואה, כמובן תרשמו לכם את כל עובדיה, היינו פרק 1, 21 פסוקים, גם זה כמובן לפניכם. מחוץ לקובץ הנבואות, יש לנו תהילים קופלמד זיים, שזה מזמור מפורסם על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון. מכל העמים במזמור הזה שאפשר היה להזכיר, ובראשם את בבל, כתוב רק אדום. זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים האומרים ארו ארו עד היסוד בה. יום ירושלים זה יום חורבן ירושלים כמובן. בת בבל, הכוונה פה לאדום, בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמת לנו, אשרי שיוחז וניפץ את עוללייך על הסלע. כן, זה ביטוי מאוד קשה, לא פשוט, והנה אתם רואים ביטוי מאוד מאוד קשה ביחס לאדום. גם באדום, תנו לי, הנושא מאוד גדול, כל אחד יש הרבה אסוציאציות, אני לא בטוח שאני אגיד את הכל, אבל אני אגיד מה שאני יודע להגיד, ואם בסוף יהיה זמן אני אתן לכם, בסדר? איכה פרק ד' פסוקים כ"א כ"ב, בכל מגילת איכה, נקרא את זה עוד כמה ימים, נקרא את מגילת איכה, תשימו לב, מכל העמים, מדובר שם על אויבים, אף אחד מהאויבים אינו מפורט חוץ מאשר אדום, סיסי ושמחי בת אדום יושבת בארץ עוץ, גם עלייך תעבור כוס, תשקרי ותתארי, תם אבונך בת ציון, לא יוסיף להגלותך, פקד אבונך בת אדום גילה על חטאותייך. תשימו לב שיש כאן הלימה בין הפסקת החטא של ישראל ואפשרות לגאולה לבין חורבן אדום. עם חורבן אדום אפשר לדבר על גאולת ישראל, ויש לנו פה רמז לזה במגילת איכה לקראת סופה של המגילה. כל זה עומד כנגד פסוקים מדהימים בספר דברים. לא תתעב אדומי כי אחיך הוא. לא תתעב אדומי כי אחיך הוא. אני לא רוצה להעמיד את זה עכשיו כסתירה ואיך פותרים את זה, אבל אתם שמים לב שהמקור הזה עומד כנגד כל מה שקראנו עד עכשיו. במיוחד כנגד מלאכי, ואת עשיו שנאתי, אומר אלוקים בלשונו בגוף ראשון, כאשר הוא אומר לנו ציווי בספר דברים, לא תתעב אדומי כי אחיך הוא. איך שמים ביחד את לא תתעב אדומי עם ואת עשיו שנאתי? מה קורה כאן? זוהי השאלה שלנו, ולשאלה הזאת ניתנו ארבעה הסברים שונים, ואנחנו נזכור את כולם, ואז נציע הסבר חמישי.
ההסבר הראשון הוא שהאיבה נובעת מיחסם של אדום כלפי ישראל בתקופה שלפני החורבן, משהו כמו שמה שאתם מכירים, לעולם עשיו שונא ליעקב, והמחלוקת הזאת חוזרת עוד לספר בראשית, ומאז ועד עולם יש עימות בין עשיו לבין יעקב, אז מה אתם מתפלים שיש הרבה נבואות אנטי-אדומיות, וגם בתקופת החורבן כאשר אדומים משתתפים, אז הכל משתלב כחלק ממהלך כללי שמתחיל מספר בראשית פרשת תולדות, ועד ספר מלאכי. זוהי שיטה אחת. שיטה שנייה שהאיבה נוצרת או נובעת מפעילותם של האדומים כלפי יהודה בעת החורבן. השיטה השלישית, שזה נובע מהיחס של אדום, יש פה טעות במה שכתוב, של אדום כלפי יהודה לאחר החורבן, אני אפרט את זה אחר כך, והנבואה הרביעית שאדום בכלל זה לא אדום. אדום זה בעצם סמל לרשעה. זה דבר שלפי דעתי מאוד מקובל, וזה שאנחנו מדברים היום על אדום, רומי, נצרות, אז אדום זה מושג. מושג שאתה מיישם אותו על כל גורם שלילי אנטי-ישראלי. אלה ארבעת השיטות, ואני רוצה לפרט את כולם, ולהראות לכם מדוע אף אחד מהשיטות האלה איננה יכולה להסביר את הנושא כמו שצריך. אז בואו נתחיל בשיטה הראשונה. כדי לחלוק על השיטה הזאת הייתי צריך ללמד בעצם את כל נביאים ראשונים עכשיו, וכל מה שמתייחס לאדום, אין לי זמן לזה. מי שרוצה שיקרא מהר בשקופית תקציר קצר לעניין הזה. אבל כשמסתכלים בכל נביאים ראשונים, אנחנו נגלה שהיחס של האדומים כלפי יהודה איננו שונה מהיחס של כל עם אחר כלפי יהודה. אדום לא נקטו בחריפות יותר גדולה, לא יותר מאמון, לא יותר ממואב, בוודאי לא יותר מפלישתים. הבעיה יותר גדולה בכל הבית הראשון, אם כבר, זה פלישתים. ארם בוודאי יותר. יש לנו גם את צור וצידון. אדום לא חריג. להפך, כמעט בכל תקופת הבית הראשון, ישראל או יהודה שולטים באדום. יהודה זה הצד החזק, אדום זה הצד החלש. זה כמעט לאורך כל התקופות. כל פעם שיש מלחמות, זה בדרך כלל אדום שמנסים להשתחרר מהעול של יהודה. אני אומר את זה על דרך כלל עכשיו, אני לא אמרתי שזה כולל את כל המקרים, אבל זה בוודאי לא יכול לנבוע מהיחס הזה. הם אינם חריגים, וגם נטיות ההשתלטות באו בדרך כלל מצד יהודה, ולרוב אדום נתונה תחת יהודה. ולכן כל מי שמתאר לעצמו שלעולם עשיו שונא יעקב, ויש פה מערכת יחסים מיוחדת, העובדה הזאת איננה נכונה, זו אשליה. זה נכון בספר בראשית שיש אדום שיש יעקב ועשיו, אבל לא בהיסטוריה של העם. בהיסטוריה של העם, אדום איננה שונה מעמים אחרים, ואם היא שונה, זה רק לטובת אדום ולא לגריאותה. השיטה היותר שלטת, כן, אני רוצה רק להביא עוד טיעון נוסף. כשמסתכלים בכל המקורות שקראתי קודם, כמעט כולם הם מקורות שלאחר החורבן. כל הנבואות. אני לא אומר כולם, למשל ישעיהו פרק ממתת הוא לפני החורבן ככל הנראה, אבל ישעיהו למד ד' מנבא על אחרי החורבן, גם סמך ג', יחזקאל למד ה' ולמד ו' בוודאי, יואל ד', גם עמוס, כל עובדיה רשום כאן, וגם מלאכי, כל אלה נבואות מאוחרות לחורבן, ולכן הטענה שזה נובע מייחסים במשך ימי הבית הראשון, אין לה אחיזה במציאות. בואו נעבור, כן, גם כמובן תהילים קוף למד ז' ואחד ד', את זה כבר ראינו קודם. השיטה הרווחת והשיטה היותר מבוססת זה שהאיבה כלפי אדום נובעת מפעילותם של אדום כלפי יהודה בעת החורבן, ולזה יש מקורות רבים וחזקים, ואת זה כדאי לעיין. אז בואו נתחיל קודם כל בעובדיה. עובדיה הוא מקור חשוב. עובדיה מדבר על החורבן. מחמס אחיך יעקב תחסך בושה ונחרטת לעולם, ביום עמודך מנגד, ביום שבות זרים חילו, ונוכרים באו שעריו, ועל ירושלים ידעו גורל, גם אתה כאחד מהם. הנה לכם מפורש שהאדומים באו בשערי ירושלים, וידעו עליה גורל. זאת אומרת, ירושלים הייתה במצוקה, ובאו האדומים, והם היו חלק מהעמים שבאו להרוויח ולקחת שלל מתוך ירושלים. ועל תרא כאן זה ניסוח קצת שונה בפסוק י' ב', כי פה הם כאילו עומדים מנגד, יש איזו ציפייה שהם יעזרו.
בואו נדלג לפסוק י' ג' ואל תבוא בשער עמי ביום עדם, אל תרג המתה ברעתו ביום עדו, ואל תשלחנה בחילו ביום עדו, תשלחנה בחילו. זאת אומרת, ברגע שהבבלים הם אלה שגרמו לחורבן וגרמו למנוסה של יהודים מתוך ירושלים ומתוך יהודה, באו האדומים והרגו בהם, תפסו אותם, מיואל נראה אחר כך הם לקחו אותם לעבדים, מכרו אותם ליוון, כן, האדומים השתתפו בחורבן של ירושלים ופגעו בצורה מאוד מאוד קשה בתושבי ירושלים. ואל תעמוד על הפרק להחריט את פליטיו, להחריט את פליטיו, זאת אומרת הם עומדים על הפרק, הם מחכים שם בדרכים, וכשהפליטים בורחים מירושלים ואלה שהצליחו להינצל, אז הם באכזריותם תופסים את אותם פליטים ומסגירים אותם לבבלים, כפי שאמרתי ביואל, הם מכרו אותם לעבדים ליוון, וכמובן הם גם רצחו בהם. אי אפשר שלא להבין מדוע במגילת איכה, שזה מקביל למקור הזה בעובדיה, אז מדוע אנחנו מדברים על אדום, כי אדום הם אלה שסייעו לבבלים, סייעו להם כדי לפגוע ביהודה. הדבר הזה מופיע גם ביואל, מצרים לשממה תהיה ואדום למדבר שממה תהיה, מחמס בני יהודה אשר שפכו דם נקי בארצם. גם פה ההקשר מלמד על אירועי חורבן הבית הראשון. זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים, האומרים ארו ארו עד היסוד בה. זה דבר מעניין כאן, כיוון שבמזמור קופלמת זין, האדומים לא משתתפים בפועל לכאורה, אלא הם מעודדים את הבבלים לעשות נזק יותר גדול. לכאורה היינו אומרים שאם הם עשו פעולות ממשיות, אז פעולות עידוד לא צריך לציין בנפרד. אבל בואו לא נדבר על זה כרגע. זה גם וגם, הם גם עודדו את הבבלים וגם סייעו להם, ואתם רואים שכאן בקופלמת זיין הוא מדבר על אדום. למה הוא לא מדבר על אחרים? למה הוא לא מדבר על בבל? למשל, אז קשה לדעת בדיוק תשובה לשאלה הזאת, אבל המציאות הזאת, או העובדה הזאת שהאדומים השתתפו בחורבן ירושלים, היא עובדה שעולה כאן מהמקורות באופן מאוד מאוד בולט, גם מאיכה פרק ד', פסוקים כ' א' כ' ב'. זוהי דעה רווחת והיא נכונה, אבל היא לא טובה. למה היא לא טובה? וזה בגלל המקור הבא. ברור שהאדומים פעלו נגד יהודה, וברור שעל כך יהודה שנאו את אדום. אלא שלא רק האדומים הם אלה שפעלו כנגד יהודה. ואני חוזר עכשיו למקור אולי הכי אותנטי, הכי קרוב למראות, וזה יחזקאל פרק כ"ה, שהוא מנבא נבואות על עמון, על צור, על מואב, על פלישתים ועל אדום, על כל אחד מהעמים, וכל אחד הוא מדבר על חלקו, עונש לעמים האלה, על חלקם בחורבן ירושלים. צימנתי באדום את החטאים של כל אחד מהעמים האלה, אז שימו לב לגבי עמון. ואמרת לבני עמון, שמעו דבר אדוני, כה אמר אדוני אלוהים, יען אמורך האח אל מקדשי כי ניחל, ואל אדמת ישראל כי נשמה, ואל בית יהודה כי הלכו בגולה. מה עשו האמונים? אמרו האח. זאת אומרת, הם סמכו על חורבן המקדש ועל גלות ישראל שהם הלכו בגולה. מה עוד הם עשו? בפסוק ו', יען מחאך יד ורקעך ברגל, ותשמח בכל שעתך בנפש אל אדמת ישראל. אז זה אמון. מואב וסעיר, המילה סעיר פה היא בעייתית, לא נתייחס אליה, נתייחס בעיקר למואב. יען אמור מואב, הנה ככל הגויים בית יהודה. זה נראה קצת פחות חמור מאשר אמון, אבל כשמואב ראו את חורבן ירושלים, הם אמרו, טוב, ישראל חושבים שהם עם מיוחד, עם שונה, אבל הם ככל הגויים, והבבלים אכן החריבו עמים רבים, וביניהם גם את יהודה, ומואב אומרים, בסדר, הנה מתגלה שאינכם כל כך מיוחדים, ועל כך מגיע להם עונש. החטא של אדום יותר חמור. כה אמר אדוני אלוהים, יען עשות אדום בנקום נקם לבית יהודה, וישמו אשום וניקמו בהם. הנה לכם מפורש ההבדל בין עמון, מואב ואדום. ואדום ללא ספק חמור יותר. כי
הם לא רק מדברים, הם לא רק שמחים, אלא הם גם עושים. במקום נקם הדבר הזה מפורש, וזה לכאורה מצדיק את מה ש... את הדעה הרווחת שהשנאה לאדום היא בגלל פעולתם כנגד יהודה בתקופת החורבן. אלא שמה שמהפך את כל זה, זו הנבואה ביחס לפלישתים. כה אמר אדוני, יען עשות פלישתים בנקמה, וינקמו נקם בשעת בנפש למשחית איבת עולם. גם פלישתים עשו. גם פלישתים התנקמו. אם היינו משווים בין שני הפסוקים האלה, איפה היינו אומרים שהנביא מתייחס בחומרה גדולה יותר? אז הנה המילה איבת עולם דווקא מתייחסת לפלישתים, וזה דווקא מסתדר למה שאמרתי קודם. האויב היותר גדול לאורך כל התקופה זה הייתה פלישתים. ולכן, כשאני מסתכל על המקור הזה, שמתייחס כמעט בשוויון לכל העמים, אדום לא יוצא דופן בפרק כ"ה בספר יחזקאל. הוא יוצא דופן בעובדיה, הוא יוצא דופן בישעיהו ל"ד, בסמך ג', בסמך ו', לא סמך ו', בסמך ג', הוא יוצא דופן בהרבה מקורות. אבל כשאתה מסתכל במקור הכי קרוב לחורבן, דווקא שם הוא לא יוצא דופן. ולכן קשה לי מאוד לקבל את ההסבר שבדרך כלל מסבירים. אני לא טוען שיחס שלילי לאדום הוא יחס בעייתי, הוא ללא ספק יחס נכון. אבל השאלה הייתה למה דווקא אדום? ואין לנו שום הסבר למה אין לנו ספר שלם כמו עובדיה על פלישתים. למה נביאים לא דיברו על פלישתים כמו שדיברו על אדום? גם הפלישתים עשו לא פחות חמור מאשר האדומים. ולכן השאלה חוזרת, מדוע האיבה כלפי אדום כל כך חריפה? אז אני רק חייב לחדד את מה שעשינו עד עכשיו, אני לא אומר שהיחס כלפי אדום הוא לא נכון, הוא בוודאי מגיע אליהם לפי מה שלמדנו כאן. אבל השאלה למה דווקא כלפי אדום היחס הוא יותר חריף מאשר ביחס לעמים אחרים. מכאן אנחנו מגיעים להסבר הרביעי, ההסבר השלישי הוא שהפעילות של אדום כלפי יהודה לאחר החורבן, זה מה שגרם לאיבה יותר גדולה. אם באמת ביחזקאל כ"ה הבעיה לא הייתה פעילות בעת החורבן, אז בואו נתקדם כמה שנים קדימה. ואכן יש לנו מקורות, גם ארכיאולוגיים וגם מקראיים. אז פה אני מביא לכם מקור ארכיאולוגי אחד, כן, האסטרטיקון שנמצא בערד הוא זה, מה שכתוב בצד בלי הניקוד, זה הכתב כמו שזה מופיע, ובניקוד... מופיע בצד שמאל, אפשר להבין את זה קצת יותר, תשימו לב שלא כל מילה מסתיימת עד הסוף. ואז פה בערד מבקשים, מערד ומקינה מבקשים שישלחו נשק. מפני מה? מפני שיש, הם נמצאים בסכנה, הנה שלחתי להעיד בכם היום, האנשים את אלישע, פן תבוא אדום שם. זאת אומרת, הם זועקים לעזרה בערד, כן, שזה בדרום הארץ על גבול אדום. למה? מכיוון שהם חוששים מפלישות אדומיות. הפלישות האדומיות לישראל כבר מתחילים עוד בימי הבית, עוד מהמאה השישית, אבל הדברים האלה מתרחבים מאוד דווקא לאחר החורבן. לאחר הגלות של יהודה מירושלים, ולאחר שהארץ מתרוקנת במידה רבה, לארץ פולשים אדומים. מדרום, הם באים מדרום, עוד בימי הבית יש כבר חדירות לכיוון הערבה, וככל שהתקופה מתקדמת הם עולים צפונה יותר. בתקופה הרומית אנחנו מוצאים שהנפה הדרומית ליהוד נקראת אדומיה, וזה על שם זה שישבו שם אדומים. את זה אנחנו כבר מוצאים בעיקר לאחר חורבן הבית, ויש לנו גם עדויות מקראיות מפורשות לעניין הזה. בעובדיה נאמר, ובהר ציון תהיה פלטה והיה קודש, וירשו בית יעקב את מורשיהם, וירשו הנגב את הר עשיו, והשפלה את פלישתים, וירשו את שדה אפרים ואת שדה שומרון, ובנימין את הגלעד. כן, שימו לב, וירשו יעקב את מורשיהם. כן, לעתיד, בתקופת הגאולה, יעקב ירשו את מי שירש אותם. כן, זה סוג של מידה כנגד מידה, אבל זה גם החזרת המצב לקדמותו. האדומים ירשו את יהודה, ולעתיד לבוא, יעקב
יוריש חזרה את מי שירש אותם. הדברים מפורשים גם ביחזקאל פרק למד ה', יען אמורך את שני הגויים ואת שני הארצות, את שתי הארצות ליטיינה וירשנוה, ואדוני שם היה, כן, יש פה עונש לאדום על מה, כן, וזה יחזקאל למד ה', זה לא בתוך קובץ נבואת הגויים, יען אמורך את שני הגויים, הוא מדבר לאדום, ואת שתי הארצות ליטיינה, זאת אומרת יש לנו כאן פסוק מפורש שמדבר על רצון להתפשטות אדומית ולכפוש את שתי הארצות. איזה שתי הארצות הוא מתכוון? את יהודה ואת ישראל. וכאן אני מדבר בפרספקטיבה קצת יותר מאוחרת, אבל כאן אנחנו רואים ממש שהאדומים מבקשים לכבוש או לתפוס או להיכנס לוואקום הזה שנוצר עם גלות יהודה. שוב הדבר הזה מופיע ביחזקאל פרק למדוו, לכן כה אמר אדוני אלוהים, אם לא באש קינתי דיברתי על שארית הגויים ועל אדום כולה, אשר נתנו את ארצי להם למורשה, בשמחת כל לבב, בשעת נפש, למען מגרשה, לבז. אז אנחנו רואים כאן שוב כיצד הם מבקשים לתת את ארצם להם למורשה, אשר נתנו את ארצי להם למורשה, הם יורשים את ארץ יהודה. בשל כך אומרים חוקרים רבים שהשנאה כלפי אדום נובעת מכך שכאשר יהודים שבו בשיבת ציון לארץ, מצאו כאן בארץ אדומים יושבים בארצם. זה בעיה שאנחנו מכירים אותה, נכון? אתה רוצה לרשת את הארץ, אבל יש עם אחר שיושב שם במקום, ואז נוצרת איבה כלפי אותו עם שיושב שם. ואז גם מחזירים לו חטאים קדמונים, אז זה חוזר גם לימי החורבן, וזה חוזר גם ללפני החורבן, וזה יכול גם לחזור לעשיו ויעקב, אבל הכל מושתת על מה שקורה באותו זמן. גם ההסבר הזה לא מספיק טוב. לא, שוב אני אומר, זה לא שזה לא נכון, זה נכון. כי באמת האדומים ירשו את יהודה. אבל למה זה לא מספיק נכון? מכיוון שלא רק האדומים ירשו את יהודה, ואת זה אנחנו יודעים באופן ברור. אנחנו יודעים שגם הפלישתים יורשים שטחים ביהודה. שימו לב בעובדיה פרק א', אותו מקור שלמדנו על התפשטות אדומית כלפי יהודה, שיש גם התפשטות מצד מערב, וירשו הנגב את הר עשיו והשפלה את פלישתים, וירשו את שדה אפרים ואת שדה שומרון, ובנימין את הגלעד. אז תשימו לב, כנגד מגמות ההשתלטות מבטיח הנביא שיהודה עכשיו ירשו את מי שירש אותם. מי ירש אותם? שימו לב, זה ממש מכל הכיוונים, זה מדרום, צפון, מזרח ומערב. מצד מערב זה השפלה את פלישתים, כי הפלישתים כבשו ביהודה. את זה גם אנחנו יודעים, גם מעדויות ארכיאולוגיות. אותו דבר לגבי הצפון, וירשו את שדה אפרים. שדה אפרים גם כן הורישו ביהודה. עכשיו מי זה שדה אפרים? זו הבעיה. זה לא כתוב פה, אבל לדעתי אתם יודעים, נכון? זה השומרונים. אנחנו מוצאים את זה בספר עזרא ונחמיה, אנחנו מוצאים ללא סוף שיש לנו ישות צפונית את השומרונים, לא כתוב שם שומרונים, אבל יש שם ישות צפונית שהם בעצם חזקים יותר מיהודה בימי שיבת ציון, והם תופסים את השטחים האלה של יהודה, וכנגדם אומר הנביא שיהודה ירשו גם את הצפון. יש לנו את זה גם ביחס למזרח, ובנימין את הגלעד. פה אנחנו יודעים על עמון, ואנחנו יודעים גם על עמונים שמשתפים פעולה ביחד עם שומרונים כנגד יהודה בספרי עזרא ונחמיה. אז יש לנו גם בעיה עם המזרח, וכמובן עם הדרום, וירשו הנגב את הר עשיו. כשיהודה באים בשיבת ציון, הם באים לארץ מצומצמת אשר מקובצת מכל הצדדים. לא רק האדומים ירשו את יהודה, גם השומרונים, גם הפלישתים, גם האמונים, גם האדומים. לכן, הטענה שהשנאה לאדום נובעת בגלל התפשטות אדומית ביהודה, איננה מסבירה מספיק טוב את הבעיה. מכיוון שלא רק אדומים כבשו. שוב אני אומר, אני לא שולל שהעובדות האלה נכונות, אבל זה לא מספיק להסביר מדוע יש נבואות כל כך רבות ביחס לאדום וכל כך מעט ביחס לפלישתים.
למה? הרי פלישתים לכאורה הם באותה סירה. אפשר לדבר על ההבדלים כמותיים, אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא יכולים להוכיח לא בעד ולא נגד. יכול להיות, אבל את זה אנחנו לא יודעים. אם לא הצלחנו להסביר את הבעיה הזאת על פי הסברים היסטוריים, לפני החורבן, בעת החורבן ואחרי החורבן, אז בדרך כלל חוקרים הולכים לכיוון של, לכיוון אחר שהוא לא היסטורי, וזה לטעון שבכלל אדום זה לא אדום. זה הכי פשוט, זה מסתדר מצוין בחז"ל, כך שמי שרוצה ללכת בזה, אדום באמת זה סמל לרומי, זה סמל לנצרות, ואז אדום זה סמל לרשעה. ואז כשאנחנו מסתכלים בכל הנבואות כולם, וכשאנחנו קוראים על אדום, בעצם אדום לאו דווקא, אלא הרשעים. זה הסבר לכאורה שפותר את כל הבעיות, אבל בעצם הוא לא פותר שום בעיה, וזאת משתי סיבות. א', יש מקומות שאנחנו רואים שאדום זה עם שיושב בשטח מסוים. הנה רק הדוגמה שקראנו כאן בעובדיה. וירשו הנגב את הר עשיו. זה לא אדום סמל הרשעה. זה אדום שיושב מדרום ליהודה. וכן במקורות רבים. יש מקורות שזה קצת יותר מטושטש, אבל אם כתוב תימן או בוצרה או מקומות ערים מסוימות של אדום, אי אפשר לדבר על אדום כסמל. זה עניין אחד. הבעיה השנייה היא עוד יותר גדולה. או לא יותר גדולה, אבל לפחות לא גם גדולה. למה דווקא אדום הוא סמל? למה דווקא אדום? למה מכל העמים דווקא האדומים נבחרו להיות סמל הרשעה? אז התשובה לשאלה הזאת תהיה אחת מהתשובות הראשונות שנתנו. בגלל שהם עשו בימי לפני החורבן, בעת החורבן, אחרי החורבן, לכן הם הפכו לסמל. בסדר, זה יכול להיות לימי בית שני, לחז"ל. אבל זה לא מסביר את זה במקרא, כי אנחנו הגענו למעגל הרמנויטי בלתי אפשרי. כי אם ההסבר ההיסטורי לא מספק, הוא גם לא יכול לספק הסבר סמלי שאדום הוא סמל לרשעה. ארבעת ההסברים שנתנו, שהם ההסברים המצויים במחקר, אינם אפשריים לדעתי, או לכל הפחות אינם מספקים. הם לא יכולים להיות בלעדיים, ומכאן אנחנו צריכים ללכת לכיוון אחר לגמרי. כדי להסביר את הכיוון הבא, אני רוצה לתת הקדמה קצרה. עד איזה שעה שהוא? 5:20. אני רוצה לתת הקדמה קצרה. אנחנו מתייחסים תמיד בשאלות מהסוג הזה לשאלות היסטוריות. אבל אנחנו מתעלמים משאלות פסיכולוגיות ברמה הלאומית. ומעניינים תיאולוגיים שקשורים בהיסטוריה בין עמים. אתם יודעים שרבים בארץ אוהדים את נבחרת ארגנטינה. אבל השנה, חברים שלי שבאו מארגנטינה, ממש רצו שיפסידו. כיוון שהם לא באו לשחק בירושלים, אז מגיע לארגנטינה להפסיד. טוב, זה כולה משחק כדורגל. מה אכפת לך עכשיו ארגנטינה מנצחים ומפסידים? וכן הלאה, כן, היום כבר יש לנו הרבה אוהדים בארץ לגרמניה, אבל אני זוכר עד לפני כמה שנים שאין דבר כזה בארץ, אף אחד לא אוהד את גרמניה. אי אפשר דבר כזה. אוהדים מאוד את הולנד, כי את הקונספציה שהולנדים הצילו את ישראל בשואה, אבל גרמניה צריך לא לאהוב. ולא מזמן קראתי בעיתונות שלמה אנחנו מעדיפים את קרואטיה על פני גרמניה, או מי זה היה צרפת, כי הרי הקרואטים גם כן שיתפו פעולה עם הנאצים, וזה היה מאמר בוויינט כמדומני. כל הפוליטיקה נכנסת לתוך יחס בין עמים. יחס בין עמים. אמרתי את זה באופן מליצה בתוך כדורגל, אבל זה נכון גם בכדורגל. זה נכון. תסתכלו על מה האמריקאים חושבים על צרפתים, או מה האנגלים וצרפתים חושבים אחד על השני. יש פה דברים עמוקים בשורשים של העמים האלה, ביחס אחד כלפי השני. צריך להיכנס לשאלה האדומית דרך השאלה הזאת. מה היחס של ישראל לעשיו? לא היחס ההיסטורי, אלא איך ישראל תופסים את עשיו. מי הוא עשיו עבור ישראל? ופה יש לי בעיה, כי אני לא יודע לתאר את ההיסטוריה האדומית ואת מה האדומים חושבים על ישראל, כי אין לנו מקורות אדומיים בכלל, או כמעט בכלל. אבל יש לנו בשפע מקורות
שפע מקורות של היחס של ישראל כלפי עשיו, שהוא נתפס כאבי אדום. אז בואו ננסה להתעמק קצת בזה. איך ישראל תפסו את אדום? כל ספר בראשית בנוי על שאלת הבחירה. אברהם נבחר, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. והשאלה העוברת בספר בראשית זה מי הולך להיות בנו מורישו. ובתחילה חושבים שזה ישמעאל, אברהם חושב שזה ישמעאל. עד שאלוקים אומר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. וכשאנחנו שואלים, או אברהם שואל, אברהם חושב שגם ישמעאל יחיה לפניו. שהבחירה תהיה גם בישמעאל, אבל אלוקים אומר לו, לשמוע בקול שרה, והבן הממשיך יהיה הבן של שרה, הבן של האישה הראשית ולא של האמה. וישמעאל נדחה. אנחנו, אברהם לא לגמרי הבין למה, אבל אנחנו בדיעבד לפחות מבינים למה, מכיוון שהבחירה היא של יצחק, הבן של אברהם ושרה. כשאנחנו מדלגים דור נוסף, ואנחנו עוברים לעשיו ויעקב, כאן אנחנו מסתבכים. מדוע יעקב נבחר ועשיו נדחה? אין לשאלה הזאת תשובה בספר בראשית. אין לה תשובה. ההסברים הרבים שאתם מכירים בתוך הפרשנות הם דווקא בהסתכלות בדיעבד על עשיו, ובעיקר בהסתכלות על רומא ועל הנצרות. כשמסתכלים בספר בראשית, אין תשובה לשאלה הזאת. למה עשיו נבחר? מה? כי הוא מכר את הבכורה? זה אבון כזה חמור שבגינו הוא יידחה? מדברים על דברים אחרים ביחס לעשיו, שהוא היה איש צייד. אז מה אם הוא היה איש צייד? בגלל שהוא צייד הוא נדחה מלהיות הבן הנבחר? ובכלל, איפה אנחנו מוצאים בספר בראשית שהצדקות הוא הרעיון שמחייב את הבחירה? האם החטאים של בני יעקב מעלים את השאלה אולי הם ידחו? כאשר האחרים מוכרים את יוסף הם נדחים? כאשר ראובן שוכב עם אשת אביו הוא נדחה? וכן הלאה. וכן הלאה. החטא לא דוחה. אז למה עשיו נדחה? אין תשובה לשאלה הזאת. אם תסתכלו בספר היובלים או בטקסטים של בית שני שמשחזרים את ספר בראשית וגם בחז"ל, פתאום שם אתם תמצאו את עשיו הרבה יותר חוטא ממה שמוצאים אותו במקרא. בספר בראשית לא. ואם באמת תהיו כנים ותגידו בפרשת תולדות, האם יעקב עשה כהוגן במה שעשה? הדברים לא פשוטים. כידוע לכם. אז לא אענה על השאלה למה הוא נבחר, כי אני לא יודע. להפך, עם זה אני הולך. ואני אומר, יעקב נבחר בגלל שהוא נבחר. הוא נבחר ככה. אלוקים קבע. אלוקים קבע. אני אגיד לכם יותר מזה בפרשת תולדות. כאשר יצחק רוצה לברך את עשיו, מה הוא חושב? הוא לא חושב שעשיו ייבחר ויעקב יידחה. הוא חושב ששניהם יהיו בניו ממשיכה, והוא רוצה לתת לעשיו את ברכת הבכור, כמו שמגיע לו. ומבחינתו, מה הברכה שהוא נותן שם? הוא נותן שם ברכה גשמית. ברכה גשמית שהיא ברכת הבכור. והוא בכלל לא חושב שעשיו יידחה. לעניות דעתי גם רבקה לא חושבת שעשיו יידחה. השאלה היא שאלת מי הבכור. כל זה מתגלה ומתברר רק בהמשך, לקראת פרק למד ה', כאשר עשיו עוזב את הארץ, כאשר בסופו של דבר הברכה חלה על יעקב, והתשובה לשאלה הזאת היא שאנחנו לא יודעים. ואני מזכיר לכם, אלה אחים תאומים.
אני לא יודע אם הם זהים או לא, אבל מאוד יכול להיות שהם לא נראו כל כך שונה אחד מהשני. תחשבו על זה, אנחנו מדמיינים אחד ככה ואחד אחרת. זה נכון שזה כתוב, אחד היה שעיר, אחד היה בסדר, חלק. אבל תסתכלו בלי השיער, בסדר? היה להם פרצוף דומה כמו שני אחים, אפילו לא זהים. אחד היה ישיבה, אחד היה צעד, אנחנו מדמיינים את הכל, אבל אין לנו עדויות לכל זה. יש פה אחים דומים, אחד נבחר, אחד נדחה. ככה אלוקים החליט. למה ככה? זהו. ואת זה ישראל יודעים לאורך ההיסטוריה. הם יודעים שהם הנבחרים, והם יודעים שעשיו הנדחים, אבל הם לא יודעים למה. יש לא מעט עדויות לכך שגם האדומים היה בהם איזשהו פולחן של אל אחד. אני לא ארחיב בזה עכשיו, אין לי זמן. אתם יודעים אבל גם במקרא שהחוכמה מוצאה באדום, רואים את זה גם בספר איוב, גם בספר בירמיהו פרק ממתת, יש חכמים באדום. בספר משלי יש זהות בין המילה חוכמה למילה תורה. אולי לא היה כזה, כן, כתוב גם גם בשירת דבורה, גם במקומות אחרים, על זה שאלוקים בא מסיני, בא מהר עשיו, וכן הלאה. אז אנחנו יודעים שיכול מאוד להיות שהאדומים היו דומים לישראל. למה אני מדגיש את כל זה? עכשיו אני עובר לחורבן. בעת החורבן, העם סבר שאלוקים נטש אותו. גם פה אתם צריכים להשתחרר ממה שאנחנו יודעים, כי אנחנו ממשיכים 2,000 שנות גלות, 3,500 שנות היסטוריה, ואנחנו כבר מקובעים בתפיסה שהבחירה של ישראל היא לעולם. וגם אם יש חורבן, תהיה גאולה. גם אם יש הסתר פנים, בסוף יהיה גילוי פנים. ואנחנו מצפים עדיין לבואו של המשיח. אבל לא זו התפיסה שרווחה בעם בעיתות של החורבן. זה נכון גם בימי בית שני, ואפשר לראות בספרי מכבים ממש ייאוש ומחשבה שאלוקים עזב את העם, אבל זה לא הנושא שלנו. אנחנו חוזרים לבית ראשון, לתגובות של העם לחורבן. ואני קורא ממגילת איכה, נקרא את זה עוד כמה ימים, אז עכשיו תקראו את זה עם כוונה. במחשכים הושיבני כמתי עולם, כך מקונן הגבר. מתי עולם, מה זה מתי עולם? יש מת שאיננו מת לעולם, כמובן שהם חיים, אבל הם מרגישים שהתקופה שהם נמצאים בה היא תקופה סופנית. החורבן הוא סופי, הם נמצאים בגלות לעולם. הם מרגישים שאין להם למי לפנות, גם כי אזעק ואשביה סתם תפילתי. ותזנח משלום נפשי נשיתי טובה, ואומר אבד נצחי ותוכלתי מאדוני. ייתן למכה הולכי, יסבא בחרפה, כי לא יזנח לעולם אדוני. אם מחבר המגילה אומר למקוננים, כי לא יזנח לעולם אדוני, מה הם חשבו? שאלוקים זנח לעולם. זו הייתה תפיסתם. כשהם יצאו לגלות, לאחר ההרג והחורבן וחורבן בית המקדש, הם סברו שאלוקים נטש אותם. הייאוש במגילת איכה, איננה בגלל, או איננה רק בגלל גודל הצרות, אלא בעיקר בגלל המחשבה שאלוקים היה כאויב, זה פרק ב', ושהוא נטש אותם, זה פרק ג'. לדבר הזה עדויות רבות, אתם מכירים כולכם את חזון העצמות היבשות, הדברים האלה ידועים, אני אעשה את זה קצת יותר מהר. הם חושבים שהם העצמות היבשות, והייתה עליי יד אדוני ויוציאני ברוח אדוני ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות, והברני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד בפני הבקעה, והנה יבשות מאוד, תחשבו על הביטוי הזה, עצמות יבשות מאוד, זה משנה? מה זה יבשות מאוד? זה מטאפורה. זו מטאפורה, האנשים האלה חיים, אבל הם חיים כאילו הם עצמות מאוד מאוד יבשות. מה זה אומר? שאין להם תקווה. וזה מה שכתוב בפסוק י' א', ויאמר אליי בן אדם, העצמות האלה כל בית ישראל המה, הנה אומרים, יבשו עצמותינו ועבדה תקוותינו נגזרנו לנו. חזון העצמות היבשות הוא כנגד הייאוש שאחז בעם על כך שאלוקים לא יוציא אותם מהגלות. מה אומר יחזקאל?
זו הגאולה, הנני פותח את קברותיכם והעליתי אתכם מקברותיכם עמי והבאתי אתכם על אדמת ישראל. המוות זה הגלות, הארץ זו הגאולה והחיים. וידעתם כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם ובעלותי אתכם מקברותיכם עמי. אין חיות בגלות, שם זה עצמות יבשות. אבל הם חושבים שהם לא יצאו מהגלות, ואחר כך אומר חזקאל שהם יצאו. דבר דומה מופיע גם בירמיה פרק למד ג'. הלא ראית מה העם הזה דיברו למור, שאתי המשפחות אשר בחר אדוני בהם ועם אסם ואת אמין עצון מהיות עוד גוי לפניהם, כה אמר אדוני אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הברית, כמו שיש לי ברית עם השמיים, עם היום והלילה שהם לא משתנים, כך גם זרע יעקב ודוד עבדי הם אס, מקחת מזרעו מושלים אל זרע אברהם יצחק ויעקב, כי אשיב את שבותם ורחמתי. מה הם חושבים? גם זרע יעקב ודוד הם אס מקחת מזרעו מושלים. זאת אומרת, הוא לא עם אס בהם. והוא ישיב את שבותם. אז מה הם חושבים? הם חושבים שהם נדחו. ואומר הנביא שהם לא ידחו, הם לא נמאסו, ואלוקים יגאל אותם. דוגמה אחת מישעיהו, יש דוגמאות רבות, מביא דוגמה אחת בלבד. ואתה ישראל עבדי יעקב אשר בחרתיך זרע אברהם אוהבי, אשר החזקתיך מקצות הארץ ומהצילה קראתיך ואומר לך עבדי אתה בחרתיך ולא מאסתיך. מה אומר הנביא? בחרתיך ולא מאסתיך. גם המילה מאס אנחנו לא מבינים אותה טוב, כי העברית מקלקלת את המילה. אנחנו נמאס, זה כבר נכנס לסלנג, נמאס לי ממך, נמאס לי ממך, כן? זה כאילו משהו לא כל כך חמור, אבל מאסתיך זה ההפך מבחרתיך. למאוס במישהו, הכוונה לדחות אותו. אז הוא אומר, הם חושבים מאסתיך, היינו אלוקים מאס בנו, ואומר הנביא, ואומר עבדי אתה בחרתיך ולא מאסתיך. ועל כך העם ירא, אל תירא כי אימך אני. מה הם חושבים? הם פוחדים כי השם לא איתם. פסוק י' ג' כי אני אדוני אלוהיך מחזיק ימיניך, אומר לך אל תירא אני עזרתיך. התפיסה של העם הייתה שאלוקים נטש אותם, והדבר הזה עולה במפורש במלאכי באותה נבואה על אדום, והנה לכם החיבור. אהבתי אתכם אמר אדוני ואמרתם במה אהבתנו. הלא אח עשיו ליעקב נאום אדוני ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. כמעט כל החוקרים, במיוחד הנוצרים שבהם, תמהים על הפסוקים האלה. שכן מדוע כדי להוכיח אהבה לישראל צריך לטעון שנאה לעשיו? מה הבעיה? אפשר לאהוב את כולם, לא? אבל פה צריך להבין מה זה אהב ומה זה שנא. אהב זה לא אהבה רגשית. אהב זו בחירה, זה לבחור, ולסנוע זה לדחות. והנבואה הזאת משקפת את תפיסת העם בימי בית שני, בתחילת בית שני, שאלוקים בחר בעשיו במקום ביעקב. את זה עכשיו אני צריך להסביר, ועכשיו זה די פשוט. אם העם חשב שאלוקים דחה אותו, היה לו קל מאוד לחשוב שאלוקים בחר באדום במקומם. קודם כל מבחינת התשתית ההיסטורית, התיאולוגית. אלוקים בחר ביעקב ודחה את עשיו. אם הוא דוחה את יעקב, אז הוא יכול לבחור את עשיו. כל שכן שלא כתוב למה עשיו נדחה. זה לא ישמעאל. עשיו הוא כל הזמן נמצא שם באוויר. הוא פוטנציאלית יכול להיות הבן הנבחר. מזכיר לכם שבאחד הפסוקים בספר בראשית עשיו מעצמו הלך לאדום. יתר על כן, האדומים השתתפו בחורבן. יש לזה שני צדדים. מצד אחד שונאים אותם, אבל מצד שני, אם הם השתתפו בחורבן, הרי כמו בבל, גם הם שליחים של אלוקים להניש את ישראל. הרי כשישראל נכנסו לארץ והם כובשים את הכנענים, למה הם עושים את זה? כיוון שהכנענים חטאו. אברהם אומר, צריך לחכות עוד 400 שנה, כי לא שלם אבון האמורי עד הנה. צריך לחכות ש...
הם יחטאו, כדי שיהיה אפשר להעניש אותם. ואז, מי מעניש אותם? ישראל, העם הנבחר, הוא זה שנכנס לארץ ומעניש את הכנענים. אז דווקא ההשתתפות של האדומים והחורבן מחזקת את התפיסה שמא עשיו נבחר במקום יעקב. שמא האדומים נבחרו במקום יהודה שגלו. ולזה עכשיו יש ראייה חותכת. את ישראל אלוקים העניש, מה הוא עשה? הוא סילק אותם מהארץ, כיוון שהארץ איננה סובלת חטאים, היא לא סבלה את הכנענים, לכן אלוקים הוציא אותם. היא גם לא סובלת אחר כך את יהודה ואת ישראל, לכן הוא הוציא אותם. והנה מה קורה במקביל, עם יציאת יהודה מן הארץ, פתאום האדומים יושבים בארץ יהודה, בארץ הקודש. אז יש להם עכשיו אסמכתא תיאולוגית שאומרת, הנה האדומים הם היורשים של יהודה. אז ככל שהעם חושב שהוא נדחה, כך הוא מאמין שאדום אולי נבחר במקומו. זה מפורש במלאכי. למה מלאכי צריך להגיד, אני אוהב אתכם? מכיוון שהעם מרגיש שהוא נדחה. למה הוא צריך להגיד שהוא שונא את עשיו? מכיוון שהעם חושב שעשיו נבחר במקומו. אז היחס לאדום נובע לא בגלל מה שאדום עשו, אלא בגלל הפרשנות התיאולוגית שניתנה למה שהאדומים עשו. זה ההבדל. הפלישתים והאדומים אולי אינם שונים, אבל הפלישתים מעולם לא היו אלטרנטיבה. הם אף פעם לא יכולים להיות ישראל. גם העמונים לא, וגם המואבים לא. אבל דווקא האדומים, עליהם אומר אלוקים בספר דברים, לא לשנוא את אדום כי אחיך הוא, דווקא בגלל שהוא אחיך, הוא גם יכול להיות האלטרנטיבה, לא בעיני אלוקים אני אומר, אלא בעיני העם. ולכן, בכל המקורות שראינו לאל, אנחנו מוצאים קישור בין גאולת ישראל לבין חורבן אדום. בעיני העם, אי אפשר לדבר על הגאולה של ישראל עד אשר יהיה פתרון לשאלה האדומית, האם אדומים נבחרו או לא. היחס לאדום בסופו של דבר, זה לא יחס לאדום. זו שאלה של היחס של העם לעצמו. זו שאלה של זהות. אנחנו יודעים את זה במחקרים פסיכולוגיים, גם ברובד אישי, גם ברובד לאומי. שאדם מגדיר את עצמו ביחס לסביבה. קשה לנו מאוד לדבר במושגים אבסולוטיים. אנחנו מדברים במושגים יחסיים. אדם רואה את עצמו והוא משווה את עצמו לסביבה, וכך הוא יודע מי הוא. זה לא תמיד כזה טוב, אבל זה ככה. זה אותו דבר כאן. העם מגדיר את עצמו כאשר הוא רואה את זולתו. וזה כך גם ביחס לאדום. אדום מהווה האח הפוטנציאלי להיות העם הנבחר. אם אדום הנבחר, ישראל נדחים. אם ישראל נבחרים, אדום נדחים. הרעיון הזה תפס חזק בימי בית שני, הוא תפס ברומא, ואחר כך הוא תופס ביחס לנצרות. ובנצרות הוא תופס בשני הצדדים, כי בעיני אבות הכנסייה, עשיו זה ישראל ויעקב זה הנצרות. ובימי בית שני, סליחה, בימי הביניים, עם התיאולוגיה הנוצרית, הם צריכים לדכא את ישראל כדי להוכיח שהנצרות החליפה את ישראל, ולכן הם משאירים את היהודים במקומותם, אבל מדוכאים, כי הדיכוי של היהודים מהווה ההוכחה לעליונות של הנצרות, והאומנות הנוצרית מלאה בזה, והתיאולוגיה והספרות הנצרות מלאה בזה. אותו דבר גם ביחס ליהודים.
הפרשנות של רשי לשיר השירים, זו הפרשנות. זה על רקע הוויכוח האנטי-נוצרי, והשאלה מי העם הנבחר. והטענה של ישראל שהם הנבחרים, ולכן הספר מסתיים בגאולה שישראל עתידים לחזור לארץ. כדי להגיד למאמינים, כדי להגיד לאנשי הקהילה באירופה, לכל האנשים שחיים בתוך אותה מציאות קשה, למרות העליונות הנוצרית, היהדות בסופו של דבר תחזור למקומה. זו הסיבה שאנחנו לא כל כך מתרשמים היום מהבעיה הנוצרית, אבל פעם זו הייתה הבעיה הקיומית ממדרגה ראשונה. זו הסיבה מדוע הוותיקן הכירה בישראל אחרונה מכל העמים בעולם. היא הכירה בכל ארגון טרור, בכל חצי מדינה, בכל רבע מדינה, ולקח עשרות שנים עד שהוותיקן נאלץ להכיר במדינת ישראל כמדינה, מכיוון שהקיום של מדינת ישראל בעיני הנצרות זו סתירת לחי לתפיסה של הבחירה של הנצרות כנגד היהדות. אני משכתי את זה קצת יותר לכיוון הזה, כדי לחזור אחורה, כדי להגיד לכם שכמו שאחר כך, כמו שעד ימינו אנו, השאלה של הזהות, הזהות היהודית תלויה בשאלה של ישראל ביחס לאחרים, כך גם היה בימי בית ראשון. מבחינה זו בצדק עשו חז"ל ובצדק עשו פרשנים כאשר יישמו את כל הנבואות ואת כל המקורות האלה על אותם אלטרנטיבות אחרות לעם ישראל שהיו בימיהם, כי אין אדומים בקרבנו. אבל אם אנחנו רוצים להבין את הבעיה הנוצרית כמו שצריך, או את הבעיה הרומית, או אם תרצו את הבעיה הישמעאלית, או איך שאתם רוצים להגדיר את זה, אי אפשר בלי לחזור קודם כל למקור ולהבין מי זה אדום. את זה ניסינו לעשות כאן ולראות שאדום זו המראה של ישראל, שאלת הזהות של ישראל. הם נבחרים, אנחנו נדחים חס וחלילה, כדי שנבחר, הם צריכים להידחות. תודה רבה. תודה רבה.